הווידאו בחסות אפליקציית Old Phone. האפליקציה שמאפשרת לכם לתקן כל בעיית תוכנה ב-iOS, כעת תומכת בשנמוך למי שמשתמש בבטא של iOS 17. האפליקציה זמינה גם למק וגם לווינדוס. כנסו לאתר, הורידו והתקינו את האפליקציה. אם ברצונכם לשחזר מכשיר ולחזור ל-16.5 מהבטא של iOS 17, לחצו על iOS Downgrade/Upgrade, לוודא שלחצתם על Downgrade System והקישו על Initiate Downgrade. תבחרו את הגרסה שברצונכם לחזור אליה, ותתחילו. בנוסף, האפליקציה יכולה לעזור לכם עם עד 150 בעיות תוכנה שונות, כמו להיתקע בלופ של הלוגו של אפל, מסך שחור, או אם אתם נתקעתם במצב שחזור. ובנוסף, ואם תרצו להשתמש בתוכנה שתעזור לכם לגבות ולשחזר את הגיבוי למכשיר ה-iOS או ה-iPadOS שלכם, תוכלו להשתמש בתוכנת מנהל המידע של אולטפון, אפליקציה שנותנת מענה למי שלא רוצה להשתמש בתוכנת אייטונס הישנה. כל הפרטים בתיאור הוידאו. אז בואו נתחיל. ב-iOS 17 אפל תאפשר לנו להוריד מפות לשימוש במצב לא מקוון, בדיוק כמו בגוגל מפות. כנסו לאפליקציית המפות, שם לחצו על תמונת הפרופיל שלכם. בתפריט שיופיע, הקישו על מפות לא מקוונות. כאן תוכלו לראות את המפות שהורדתם, ובתחתית המסך יש מספר הגדרות שאפשר לשנות, כמו עדכונים אוטומטיים, מיטוב האחסון באייפון ועוד. הנה דוגמה, אני אקיש על הורדת מפה חדשה. למדריך הזה אני אוריד את המפה של לונדון. כאן אני בוחר איזה אזור במפה אני רוצה לשמור, ותוכלו לשים לב שאפליקציית המפות גם מציגה מידע על גודל הקובץ, כמה זה לוקח בעצם מנפח האחסון במכשיר שלכם. כאשר אתם מרוצים, הקישו על הורדה והמתינו בסבלנות. אפשר ללחוץ על המפה שהורדתם כדי לשנות שם, לראות מידע בנוגע לאחסון או למחוק את המפה. אם אני אדליק את האפשרות שימוש רק במפות לא מקוונות, האייפון בעצם יציג את האזורים שהורדתי בעבר כדי למנוע שימוש ברשת סלולרית. זה מעולה כאשר אתם בחופשה בחול ורוצים לחסוך בחבילת הגלישה. פיצ'ר מצוין שיגיע ב-iOS 17. אז מה דעתכם? אני אשמח לקרוא בתגובות, אז עד הווידאו הבא.